מאמין שאני כאן. אני כל החיים שלי אני עובד, אני מפרנס, גם אשתי עובדת. פתאום אתה לא יודע מאיפה זה בא לך בבום, קיצוצים. אני הכי מפחדת מהרגע שהילדים יקלטו. תמיד שאלתי את עצמי מי האנשים האלה שלא מצליחים להסתדר. עכשיו אני האנשים האלה. לא מצליחה להבין איך אני אמורה להעביר את החג. חגים זו תקופה הכי קשוחה. אני אומרת לעצמי, לא נורא. הם יהיו יפים גם עם הבגד של שנה שעברה. מה שהכי קשה זה הבושה. תלו להגיד מה, אני צריך עזרה? הכי חשוב זה לשדר תקווה. המצוקה הכלכלית הזאת זה לא מה שמגדיר אותך. אין לך מושג כמה אנשים טובים יש מסביבך, כמעט תצליחי להרים את העיניים.